מה שכתבת. ציפורה שלנו הלכה מאיתנו ועברה לעולם שכולו טוב, והיא תשב שם עם כל הצדיקים והחסידים, והיא תהיה מליצת יושר על כולנו ועל כל עם ישראל. כי לציפורה שלנו יש כל הנתונים של צדיקה, שהיא עוד מילדותה, עזרה לכל אחיה ואחיותיה בגידול הילדים הקטנים שלהם, ולא יכלה להשקיף מהצד ולהיות אדישה. היא מטבעה התברכה בכל המעלות הטובות, וכל זה זרם באורכיה לכל אורך חייה. אני הכרתי את ציפורה שלנו עוד כשהייתי ילד, וראיתי אותה ואת כל העזרה שלה לאמא שלנו, והיא השתתפה בכל העבודות שהיו לנו, והיא רחצה אותנו ולקחה אותנו לים, ואני לא יכול לשכוח איך שהיא טיפלה בי כשחליתי בדלקת ריאות, ואת התרופות שקיבלתי ממנה, ואיך שהייתה שמה לי את המגבת הרטובה על המצח שלי כדי להוריד לי את החום, והיא לא עזבה אותי עד שהבראתי. ואני גם לא שוכח, בזמן החתונה שלי, היא הייתה המארגנת של התלושים לחתונה שלנו, ואיך שהיא אספה את התלושים מכל השכנים וקרובי המשפחה. כידוע, החתונה שלנו התקיימה בשנת 1950 בתקופת הצנע, וכל משפחה קיבלה תלושים לפי מספר הנפשות לקניית מצרכים, והכל בצמצום רב. ואחרי החתונה היא ארגנה משלוחים של אוכל מבושל למשך שבוע עד שהתארגנו בדירה החדשה שלנו. כמו כן, לא שכחתי את העזרה שלה יחד עם אחי מרדכי, כשהם ראו שאני מתקשה בתשלומים לקבלן, כי כשקניתי את הדירה הייתי חייל בצה"ל, ולכן הם נתנו לי במתנה סך של 400 לירות כדי שאוכל להשלים את החסר. וכך יצא שהודות לעזרה שלהם לא יכולתי לשלם לקבלן את היתרה, ואני מודה להם על כך שאני נעשיתי בעל בית בזכות התשלום הזה. ועל כן אני אהבתי את שניהם, ומאז אותו יום ראיתי בשניהם כאמא ואבא נוספים שלי, כי הם היו עוגן והצלה, ועשיתי ככל יכולתי במעשים להחזיר להם בהרבה מובנים, ואני חושב שגם הצלחתי לעזור להם, כי דבר כזה לא ראיתי במשפחות אחרות, והם שניהם ראויים לצל"ש על כך. ולמרות שעברו הרבה שנים מאז, אני עדיין מתרגש מהמעשה הנאצל הזה, ושניהם יברכו על המתנה שהעניקו לי ברגע שהייתי כל כך זקוק. ולכן, כששמעתי שהיא עזבה אותנו להנחות, הרגשתי רע מאוד, כי זו אבדה גדולה, לא רק למשפחתה הקרובה, אלא לכל מי שהכיר אותה ואת מעשיה הטובים. לציפורה הייתה סיסמה בכל שיחה שהייתה לנו איתה: מקווה לטוב שנשמע בשורות טובות. ויהי רצון והתמלאו כל ברכותיה של ציפורה, ונאמר שלום להפרה של ציפורה היקרה. ויהי ברוך זכרה, אמן ואמן. טוב, לא חושב שאפשר להוסיף עוד דברים על זה. תודה.